עמדת ערוץ 7 בכנסת, ואנחנו עם יושב ראש סיעת המחנה הממלכתי, חבר הכנסת זאב אלקין, שלום. שלום, שלום. חבר הכנסת יאיר לפיד, יושב ראש האופוזיציה, עומד פה בחוץ ואומר למפגינים, לא נעצור עד שתהיה חוקה למדינת ישראל, נמשיך להילחם ברחובות, בכנסת, בבתי המשפט, תראה, זה מה שהימין זועק ביום הזה, סתם משאים, סתם עוצרים, סתם עושים הפסקה, פסק זמן, המחאה, היא נגד הממשלה בכלל, היא המשך של מחאת בלפור, והנה ההוכחה. אתה רואה מי האנשים שהיום גרמו להשבתת המדינה. חיים ביבס, ראש עיריית מודיעין, יושב ראש מרכז השלטון המקומי, איש ליכוד מובהק, בזמנו דובר עליו, נתניהו הציע לו שריון מספר 5 ברשימת הליכוד. דובר גם על ההתמודדות שלו ברשימה, אולי אפילו אחד מיושבי ראש הליכוד לעתיד. הוא קיבל את ההחלטה הזאת בתמיכה גורפת של ראשי רשויות, רובם המוחלט, מי זה ראשי רשויות במדינת ישראל, אנשי ליכוד. מי עצר היום טיסות בנדבק? פנחס עידן, איש ליכוד, שהוא יושב ראש ועד רשות שדות תעופה, אחד מהאנשים החזקים היום בתנועת הליכוד מבחינת קבוצת המתפקדים שיש מאחריו. מי היום עמד לימינו של ארנון בר דוד ביציאה למהלך הזה של השבתת המשק? רועי יעקב, שהוא מייצג את חיים קאט שם, כאילו שר בממשלה, או יותר נכון את הוועד, את העשייה בהסתדרות שהייתה קשורה היסטורית בחיים קאט. זה אנשים שהם נגד הליכוד. יואב גלנט הוא נגד הליכוד, כאילו הוא איש ליכוד, שר ביטחון מטעם ליכוד. יולי אדלשטיין, איש ליכוד ברמה חבריו, איש ימין שהוכיח בזמן ההתנתקות, כשנתניהו הצביע בעד ההתנתקות ונבהל מהאיומים של אריאל שרון, יולי אדלשטיין ואנשים אחרים ידעו לעמוד עד הסוף. הוא לא איש ליכוד. לכן כשאתה מסתכל מי היום אומרים שצריך לעצור, זה לא שמאל, וזה לא אנשים, זה בטח לא אנשים שרוצים להפיל את הממשלה. זה אנשים שרואים שנתניהו הביא את המדינה למצב בלתי אפשרי, ואחריות הלאומית מחייבת... אם תהיה עצירת חקיקה, תהיה עצירה של המחאה? אנחנו לא שולטים במחאה. זה גם, אף אחד לא שולט, אגב, אף מפלגה, גם יאיר לפיד לא שולט במחאה, אנשים יוצאים למחות, ראית אתמול ספונטני, הרי אף אחד לא קבע הפגנות אחרי פיתורי יואב גלנט, או יותר נכון הודעה לפיתורים. מי הדליק את המחאה אתמול? מי שלט בה? גלי לחסות, בנימין נתניהו. הוא זה שארגן את ההפגנות האלה בהחלטה התמוהה וחסרת אחריות הזאת, בתקופה הביטחונית הזאת, לפטר את שר הביטחון שלך. על מה? הוא אפילו עוד לא הספיק להצביע בניגוד לעמדת עשייה, אלא רק על עצם העמדה שהוא הציג. לכן, אם יש פה מישהו שמתדלק את המחאה, זה דווקא בנימין נתניהו, הוא שולט אבל בה. אבל התחושה בימים ואנחנו... עכשיו, לכן השאלה מה עושים, והציבור... אף אחד לא שלט בציבור העצום הזה. הציבור הזה מחליט לצאת לרחוב, כי הוא מרגיש שקורים פה דברים רעים. אבל גם הימין יוצא לרחוב. הרבה אנשי ימין... כעת הערב, הימין מרגיש שגנבו לו את הבחירות, שהייתה פה קנייה לאיומי סרבנות. אתה יכול להתרגש מאלפים, אבל בסופו של דבר, מה שהזיז גם את גלנט, היו איומי הסרבנות. לא, מה שהזיז את גלנט זה הבנה של מה המצב הביטחוני שאנחנו נמצאים בו. אגב, בניהול שהוא מעורר השתאות, כן? אתה יודע מתי פעם האחרונה כונס קבינט מדיני ביטחוני במדינת ישראל? אנחנו, תסתכל איזה אירועים היו פה, היה פה פיגוע קשה מאוד בצפון הארץ, חסר תקדים, לא כונס קבינט בעקבות הפיגוע הזה. אנחנו רואים את הסיטואציה ביהודה ושומרון, את גל הפיגועים. אנחנו רואים שאיראן דוהרת לגרעין בקצב שלא היה. לא כונס קבינט. וכשגלנט רואה את כל המצב הביטחוני ורואה את היצירת הקרע הפנימי, הוא בצדק אומר, האם זה הזמן? ולכן לקחת את זה רק לסוגיית הסרבנות זה ממש לא שם, זה הרבה יותר עמוק. ושוב, אני חוזר ואומר, יש היום במפגינים, לא רק שהרבה אנשי ימין, הרבה אנשים שהצביעו לממשלה הזאת, והם בסופו של דבר היום יוצאים לרחוב. הזכרנו את לפיד שאומר כאן בחוץ שהמחאה תימשך, נמשיך להיות ברחובות. אתם, המחנה הממלכתי, תתנהלו אחרת? אנחנו אמרנו שברגע שהממשלה תעצור את החקיקה, אנחנו מוכנים להיכנס לחדר ולנהל את ההידברות ולהגיע להבנות. אני מניח שאם יגיעו להבנות על רפורמה מוסכמת, אז רוב מוחלט של המחאה יעצר. אנחנו נראה אתם תומכים ברפורמה מוסכמת? ברפורמה מוסכמת בוודאי שכן. אנחנו אמרנו את זה לאורך כל הדרך. אמרנו את זה יום למחרת מסיבת תונאים של יריב לוין, עוד לפני שהתחיל ויכוח לעצור או לא, כי לא הייתה חקיקה בכנסת, הופיעו ראשי המחנה הממלכתי, גם בני גנץ, גם גדעון סער, ואמרו, אנחנו בעד רפורמה.
רפורמה מאוזנת, בואו נדבר. אף אחד לא דיבר איתנו. במקום זה, תוך כמה שבועות רצו לכנסת עם נוסחאות הזויות. יכול להיות שזה מה שקורה עכשיו, או שאתה לא מאמין למהלך הזה? עוד פעם, כולנו מחכים לראות מה יגיד בנימין נתניהו. הרי אתה מכיר את ההתנהלות. גם כשצריך לקבל החלטה מהירה, הוא לא מסוגל לעשות את זה. הוא מאתמול בערב מתייסר, מדבר, מתייעץ, מקיים התייעצות סייתית משפחתית, ובסופו של דבר, למעשה, אגב, סתם, כל הנזק של השביתה היום הוא מיותר, כי אם הוא החליט לעצור, הוא היה יכול היום בבוקר לצאת בהצהרה הזאת, והיינו חוסכים לעצמנו את השביתה של היום. בקצב הזה נגיע עוד לשביתה של מחר בצורה מיותרת לחלוטין. אבל ברגע שתהיה הודעה אמיתית על העצירה ותהיה נכונות להיכנס למסע ומתן, אנחנו שם. אמרנו את זה לאורך כל הדרך, ונוכיח את זה גם שאנחנו שם. בסוף, אנחנו פה המבוגר האחראי במערכת הזאת, שכבר תקופה ארוכה אומר, תתשתו, תיכנסו להידברות, תעצרו. אם היו מקשיבים לנו קודם, היינו חוסכים מאיתנו את כל הנזק של השבועות האחרונים. חבר הכנסת זאב אלקין, יושב ראש סיעת המחנה הממלכתי, תודה רבה. תודה רבה.